אלא שוחט מנסה להפנות איזושהי ביקורת כלפי האקדמיה. כשהם אומרים פוסט, הם מניחים שאנחנו אחרי משהו, אבל אנחנו לא אחרי. יש צורות חדשות של שליטה. יש עדיין מבנים של הגמוניה ושל כוח פוליטי, שממשיכים ומקיימים את מבנה השליטה וההחרפה ואת התלות של מדינות מוחלשות במדינות מתפתחות בעולם הראשון. ישנם עמים רבים אשר אינם רואים עצמם כחלק ממדינה בהם הם נמצאים. האינדיאנים האמריקאים. בסרט פוקהונטס של דיסני ניתן לראות את המושג בא לידי ביטוי בהצגה של הדמויות בסרט. האדם הלבן המגיע כביכול אל יבשת רחוקה על מנת לחנך את הפראים, הברברים, החיים בתוך הג'ונגל, על מנת לעזור להם כדי לבנות מגדלים וכבישים ובתי ספר וכיוצא בזה. We'll show your people how to use this land properly, how to make the most of it. Make the most of it? Yes, we'll build roads and decent houses and... Our houses are fine. You think that, only because you don't know any better. גם המושג אינדיאני הוא למעשה קולוניאלי, כיוון שהם לא באמת אינדיאנים. הודים באנגלית. פשוט כך חשבו האנגלים באותו זמן שהם שתים לכיוון הודו, ומאז טמעו את המושג אינדיאנים, ולא אמריקאים, מקומיים עד היום. אחת מהנקודות ששוחט מדגישה היא שתפיסת הרב תרבותיות היא צבועה. אירופה כפתה את תרבותה על הקולוניות ועל אמריקה כמובן. התרבות המערבית היא השולטת, ולכן התפיסה של כפר גלובלי רב תרבותי היא צבועה. הסרט אינו מראה את טבח העם הנוראי שביצעו האנגלים באינדיאנים, את כיבוש האדמה בכוח, אלא מראה את פראיות וברבריות של האינדיאנים. Look at them. Now we have enough warriors to destroy those white demons. חוסר הנימוס והתרבות כביכול אל מול האנגלי המלומד, הבלונדיני יפה התואר וטוב הלב, שבסך הכל הגיע לחקור את האדמה, ולבסוף גם לוקח את האישה האינדיאנית והופך אותה ללבנה. If you kill him, you'll have to kill me too. This is the path I choose, Father. What will yours be? ההשתלטות הקולוניאלית הנאורה של האדם הלבן הוא ניסיון של האדם הלבן להצטייר מול עצמו כנאור ולטפוח לעצמו על השכם. אנחנו טובים יותר במרכאות. זה הסאבטקסט של מהלכים כאלה, והם מתרחשים גם היום. עצם הפקת הסרט על ידי האדם הלבן, שמספר סיפור היסטורי מעוות, הינה הוכחה לשליטה הגמונית מסוג חדש, באמצעות המדיה.